שלום לכם, אחי ורעי יקרים. אני עכשיו יושב בליל ט"ו בשבט ולומד את הפרשה בעיון, מכין שיעורים לקראת השבת, שבת קודש, שבת שירה. ותוך כדי כך שאני לומד את הפרשה, אני שומע את רבי ומורי, זכר צדיק לברכה, את הרב אלישע וישליצקי. הוא מספר סיפור מדהים, ואיך הקדוש ברוך הוא מסייע, איך שזה עזר לי להבין את מה שאני לומד בפרשה. והוא לא מדבר בכלל על מה שאני לומד. אז בואו נשתף אתכם, אני חייב לשתף אתכם, להראות לכם. אנחנו יודעים, כשאנחנו בצרה, אז אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא שיוציא אותנו, נכון? צעקו ואדוני שומע, מכל צרתם מצילם. תמיד יש התערותה דלתתה, בתוך כדי התערותה דלתתה, יש התערותה דלילה. אבל אנחנו צריכים לזוז, אנחנו צריכים לעשות משהו, כדי שהשם ישמע לתפילה שלנו. אבל מה משה אומר לעם ישראל? השם ילחם לכם ואתם תחרישון. שום דבר. לא רוצה התערותה דלתתה. 100% התערותה דלילה. מפתיע. אבל מה יותר מפתיע? שמשה אומר להם לא להתפלל, והוא בעצמו הולך להתפלל. כן? אתם זוכרים שמשה, השם אומר למשה, מה אומר למשה? מה תצעק אליי? דבר את בני ישראל וייסעו. זוכרים את הפסוק הזה? מה תצעק אליי? אז הוא אומר, שאומר רשי שם מפרש, למדנו שהיה משה עומד ומתפלל, אמר לו, הקדוש ברוך הוא, לא עת עתה להאריך בתפילה, שישראל נתונים בצרה. מה אתה מתפלל? אז עכשיו, קודם כל, השאלה הגדולה בכלל, למה לא להתפלל? זה הזמן הנכון להתפלל. דבר שני, אם אתה, משה, אומר לנו להתפלל, איזה דוגמה אישית אתה נותן? למה אתה כן מתפלל? והדבר הגדול ביותר, למה הקדוש ברוך הוא לא רוצה התערותא דלתתא? זה הדבר הגדול. כן? דירושי הצלח של רבנו יחזקאל לנדאו, שהוא אומר שבזכות השבת, כן? שמירת שבת, נגלו אבותינו ממצרים. כל זה קשור לשבת. אני רוצה לקחת את זה, מה זה, מה תצעק אליי לדבר? כשאתה בשעת מלחמה, כן, אתה תמעיט בתפילה, תלך לאקשן עצמו, תלך לפעולה עצמה. הפעולה עצמה שאתה נלחם, היא הברכה והיא התפילה. כי לא צריך בזבז זמן, כל דקה היא חשובה. למה עכשיו אני אומר? לא הבנתי, יש איזה שיעור שבעזרת השם, בשבת אנחנו נלמד אותו ואני אשלח אותו לכם, ביוטיוב, שיעור מלא. אני לא רוצה, אני רוצה רק להגיד לכם מה ששמעתי מהרב אלישע וישליצקי. הוא מספר שבמלחמת לבנון הראשונה, כן, היה שם חייל שמילואימניק, שהיה צריך לעבור ניתוח קשה, וכי גילו לו כל מיני דברים בפנים, והוא ביקש חופשה, והצהל, הצבא, המפקד שלו נתן לו, אמר לו, תיסע מיד, אל תדאג, קח את הזמן שלך, תעבור את הניתוח בהצלחה. האיש הזה, המילואימניק הזה, היה גר באיזה מושב על יד נתיבות, והוא יודע טוב טוב, הוא מכיר טוב את הבבא סאלי. אמר, לפני הניתוח, אני אלך לבבא סאלי לקבל ברכה, שיתפלל בעד ההצלחה. הוא הולך לבבא סאלי, הבבא סאלי אומר, תשמע, מחר בבוקר שאתה הולך לסורוקה, אתה מבקש צילום. אם הם מסרבים לתך צילום, תסרב לעשות את הניתוח. ואתה תגלה ניסים ונפלאות. בצילום יראו שאין לך כלום, ואתה לא צריך ניתוח. האדם הזה מאמין גדול, בפרט בחזל, ודאי כאדם קדוש כמו הבבא סאלי, ביקש מהרופאים צילום. אמרו מיותר, לא מיותר, הוא לא ויתר. באמת גילו שאין לו כלום. נס משמיים. בדיוק כמו שהבבא סאלי אמר, חזר ליחידה הרבה יותר מוקדם ממה שהוא חשב. המפקד שואל אותו, מה קרה? למה אתה כל כך מוקדם? סיפר לו. אז הוא אומר לו, מי אמר לך לא לעשות צילום? אמר לו, יש אדם קדוש בנתיבות שקוראים לו בבא סאלי, הוא לא בחיים לא שמע את השם הזה. והוא אמר לי לעשות את כל זה, ואז המפקד בייש אותו, גידף את הבבא סאלי, כילל, מה אתה הולך לשטויות האלה, וכל זה, וגידף וגידף. המילואימניק לא אמר כלום, הלך למקומו, והמפקד הלך. בבוקר הוא מחפש את המילואימניק. איפה הוא, איפה הוא, אני חייב לראות אותו. כשהוא ראה אותו, אומר לו, תשמע, מאותו רגע שאני עשיתי מה שעשיתי, יש תמונה של זקן שלא עוזבת אותי, ואומרת לי, למה חירפת וגידפת? וכל הזמן, ואני יודע שזה בגלל מה שעשיתי, זה לא יכול להיות, זה לא זז לי. אז הוא אומר לו, תשמע,
קיצור, אתה לא, אלא, לא תצא מזה. קח את הג'יפ, סל אין כיוות, תבקש מחילה מהבבא סאלי. ותהיה, ובעזרת השם, הוא יסלח לך והכל יהיה בסדר. הוא אין לו, עכשיו פתאום הוא מאמין גדול, הוא לוקח את הג'יפ, נוסע לנתיבות, הוא נדהם שהוא נכנס לחצר. הוא רואה שם התור של דיסנילנד. תור כזה ארוך, הוא אומר, מה זה, המלחמה תיגמר. אני באמצע הקרב. איך המלחמה תיגמר? איך שהוא חושב, מה הוא יעשה עם הזמן? אין לו זמן. אז הוא פתאום שומע ברמקול, את הסדרן אומר, הקצין שבא מלבנון עכשיו, שיבוא. הוא היה בהלם. הוא הולך לסדרן, אומר, זה אני, בתמימות, תוך כדי כך שהוא בהלם, אומר, תשמע, הבבא סאלי אמר לי להגיד לך, שהוא רואה שאתה מתחרט מאוד על מה שעשית. והוא אומר שהכל מחול וסלוח. אין לך מה לדאוג. באמת, באותה שנייה, באותו דקות, התמונה נעלמה לו. הוא התחיל, בדחיל ורחים, הוא אומר, אם אני כבר פה, ויש כזה דבר במציאות, אדם כזה קדוש, אפשר לקבל ברכה? שמע מה שהוא אומר לו. הוא אומר לו, אתה עכשיו הולך לקרב. אין זמן לברכות. אין זמן לברכות. זה שאתה לוחם עכשיו בצפון, בלבנון, נגד החיזבאללה, נגד האויב שלנו, זה הברכה. תגידו, ואני שומע ואני קורא את הפסוק, מה תצעק אליי, דבר אל בני ישראל ועיסאו. חיברתי את שני הדברים האלה, חשבתי לשתף אתכם, כדי להראות ממש את מעשה השם. כן, איך הוא אומר שזה באמת, מה תצעק אליי? אתה קצין, יש לך פקודת, יש לך פלוגות, יש לך גדודים שלמים. לך תלחם, זה הברכה. האם זה לא מתאים לנו היום, רבותיי, לצהל, שהוא גם בדרום וגם בצפון, שכל דקה שהם נלחמים, אנחנו בבית צריכים להתפלל. אנחנו צריכים ללמוד תורה, לזכות אותם, ללמוד תורה, ללמוד, להגיד תהילים, ללמוד תורה, לעשות מצוות, לשמור שבת כמו שצריך. כל הדברים הללו מגנים על החיילים, באופן פיזי, ממש באופן פיזי. אבל החיילים בזהו, לא צריכים להאריך בתפילה. הם, זה הברכה, עצם המלחמה הברכה. מה תצעק אליי? דבר אל בני ישראל ועיסאו. שזכותו הקדושה של הבבא סאלי, בזכותם של אבותינו הקדושים, בזכותו של משה רבנו, באמת שצהל ינצח, ינצחון מוחלט, ושם השם יהיה שלם וכיסו יהיה שלם, ונראה את משיח צדקנו במהרה בימינו.